אני הולך לעשות איזשהו דיאלוג עם רדיו, לנצל את הזמן, בכך שכל חצי דקה עומר יעביר תחנה ברדיו, אני אנסה ליצור משהו שיתקשר עם מה שאנחנו נשמע. הבעיה היחידה של הדבר היחידי שלא דאגנו לו ברדיו. לך העיקרון הזה של האקראיות והרגע בזה, ואם זה לא יעבוד, אני אעשה משהו אחר, ואחת זו לבוא, או למה שישן. ומיוחד? שיר שבוע שם, נשאר בסב להסמה, למרות שלא שוב בגורי, סן ברדוי, סן ברציאל, והסתיים בהר חייתים שבירושלים. ולאט אשר היה בדרכו מתפילת שחרית ומערת המפלה, והחולים עדיין מאושפזים שלושת המפתים בהנחיה של מפתור התקליט. של הפעוטה ושל החודשיים להתמול בפעוטות בערים להתמשנות והחמרה של דלקת רובות ולא חנק כך עולה מביצת חסות. Thank you.
לכם קצת החנה, אני אקרא לכם קצת צ'אט פוקוסה. בלי תומה, שהוא היה בור, רשע, פטריוטי, רודף פצע, שקרן, פחדן, רמאי, שוב. אני מופתע. אני לא אישה אינטליגנטית, תגיד, תגיד. אני לא אישה אינטליגנטית, אהבתי את אבא שלך, אני מבין? בת כמה? 43. את נראה טוב, יש לך רגליים רפות. תודה. רגליים סקסיות. תגביר, תגביר את המוזיקה הזאת. הלכתי למשבח והוצאתי מהארון בקבוק יין. משכתי את הפקק, מצאתי שתי כוסיות בחזרה ביחד. מזגתי למשקה והושבתי לה את הכוס. אבא שלה דיבר על ההחלטים קרובות. אני חושב שם, אני חושב את הפלמן, אני חושב כבר שם.
די מדלת, זאת אתה. זה, לא זמן טוב לכתוב שירה. גברים וילדות יפות חוצים את הסדרה בגימוני הקוז של דוגמנית. בנפש נמוכה, אני רואה אותם. אני מביט, אני יושב עכשיו על הספסל שבסדרה בין שני עצים ליד אישה. אני רואה את הסדרה. אני רואה שהיא יפה, זה לא זמן טוב לכתוב שירים. על הלכה, המקיץ סתם, וזה בכלל לא סתם. זה סתם. ההזעה זה הורה לי. זה הרבה זמן לא קרה לי כשהחושך מבפנים תופס את האור בציפורניים של חיה שמתבוננת בפרצוף מוכה, במבט מורעב, בשיער סומר בעורף. תקשיב חבוב, אנחנו נעשה הכל ולא ניתן לך ליפול. אני אגרום לכם לסבול, זה לא עכשיו אמיתי, זה זמן אמת. אז להתעשת את זה לשם, כמו גדול, זה לא זמן טוב לכתוב שירים. סיפור קצר, אחד יושב לבד בחדר המתנה פסיכולוג. הוא מעלה לי עיתון נשים ישן, 30 שנה אחורה. כשהוא מגיע לפטמה, שזו שאז הייתה חמה, הוודדות הזו גורמת לו לראות. כל כך הרבה זמן לא בכיתי, והרבה זמן לא רציתי לנגן, לטעום אישה, להביש את הרוח באצבע מחוסה ברוק. אני חוזר להיות תינוק, זה עכשיו אמיתי, זה זמן אמת, אז תנשב, תאכל יפה ובלי לירוק. זה לא זמן טוב לכתוב שירים? טיפות חלב נופלות מהירח על המדרכה, תינוק צוחק, אישה בוכה, בלי שמץ מבוכה, חומות של עצב או שמחה עומדות בינינו. והעיניים היוקדות של כל מיני חור שראה, עושות דיחור בגב וקוץ בלב וקוץ לנשימה, אני צועק על הסדרה, כולם עונים לי בשירה. זה עכשיו אמיתי, זה זמן אמת, אז תדע שאת כאילו כלום עוד לא קרה. זה לא זמן טוב לכתוב שירים.